לכולם, לכל האימהות המבשלות, לכל עם ישראל, שיהיה יום טוב בעזרת השם, ושיהיה לנו בריאות, ונשמע רק בשורות טובות, אמן, על כולם, ורפואה שלמה לכל חולי ישראל. עכשיו אני רוצה ללמד אתכם לעשות לביבות, אבל לא אותו דבר כמו לביבות המרוקאים. עכשיו אני מראה לכם בדיוק איך אני מתחילה את המתכון הזה. אני לוקחת שתי ביצים שלמות, ואני מליחה בקהל. לוקחת שתי כפות שמרים. שתי כפות מים. לקחתי שתיים וניל, אבקת וניל. ושתי כפות שמן. סיימנו עם כל הדברים האלה. עכשיו אחרי שניפיתי את הקמח והכנתי אותו ועשיתי גם לטילה, עכשיו אני רוצה לשים את הקמח לתוך הקערה, ואז אני אגיד לכם בדיוק כמה מים נכנסים פה. זה בצק שיהיה לא דליל ולא קשה, שיהיה ממש, אתם תראו איך אני אעשה אותו. אני מתחילה מים פושרים. בינתיים שמתי 3 כוסות מים, ואם יש צורך אני אוסיף עוד. התחלתי ללוש את הבצק עם כל מה ששמתי בפנים. אני מוסיפה, שמתי 3 כוסות מים, הוספתי עוד חצי של כוסות אחד פעמי. ממש ללוש טוב ולהכניס את כל המים לתוך הבצק. אני שמתי 3 כוסות מים, הוספתי חצי כוס מים, לא להוסיף חצי, לעשות רבע כוס מים. זאת אומרת 3 כוסות ורבע מים, בדיוק לקילו קמח. ותסתכלו על הבצק, בואי תראי להם את הבצק פה. הבצק, תראו אותו, ממש טוב, דביק, לא קשה, לא כל כך דליל, אבל מוכן טוב לביבות. תסתכלו על הבצק. עכשיו אני נותנת לו לנוח קצת, איזה 10 דקות, אחר כך אני ממשיכה את המתכון, את ההכנות. טוב, כדי שיתפח קצת, ואז אני אוכל להתחיל לעבוד איתו. בינתיים שהלביבות נחים קצת, שיתפחו קצת, אני לוקחת נייר רפייה. לוקחת כמה חתיכות נייר רפייה, גוזרת אותם ל4, ואחר כך אני אגזור אותם לעיגולים, כדי שאני אשים כל לביבה על נייר משומן, לשמן אותו עם שמן. ואז אני עושה עיגול. עיגולים, ואני מניחה את זה ככה. אחרי זה אני אשמן אותם עם שמן, ואז אני אראה לכם בזמן ההכנה איך בדיוק אנחנו מניחים אותם במחבת. ושמן עמוק על אש לא גבוה ולא טיפה גבוה, לא יותר מדי חם. אחרי שאתם מרגישים שהשמן באמת חם, אתם מתחילים לתגן אותם, ותראו איך מתגנים אותם גם כן. אחרי שנתנו לבצק לנוח 10 דקות, תסתכלו, תפח, יפה. עכשיו אני לוקחת את השמן
משמנת את הידיים שלי ולוקחת חתיכה מהלביבה, מהבצק. לא לעשות אותם גדולים גדולים ולעבוד אותם קצת ככה בידיים, ושאתם רואים שזה גדול מדי, מורידים קצת ממנה. אני רוצה לראות שזה לא יהיה לי הרבה גדול. הנה, עכשיו אחרי שהניירות משומנים, אני מניחה את זה פה. תחת החור ומניחה. עשו אותם שיהיה הכל אותו גודל, שאתם פותחים אותם. כמו שעושים המופלטות, אתם עושים עיגול, נראה לכם גדול, תורידו קצת. כל הניירות משומנים כבר. ולא חייב כל רגע לשים שמן בידיים. אם הם, אתם מרגישים שהידיים שלכם עם שמן, אין צורך לעשות כל פעם. וככה אני ממשיכה למלות את כל הניירות. אחרי שאני אמלא את כולם ויתחילו לתפוח, אז אני אראה לכם בדיוק איך אני מתחילה לתגן אותם. אש, להתחיל עם השמן שהתחמם לי. שמן עמוק, אני עושה שמה. שמן עמוק, אחרי שתפחו, אתם רואים איך הם תפחו. לפחות יצא לי מקילו קמח 23 חתיכות. אם תרצו לעשות יותר קטן, אתם יכולים לעשות יותר קטן. תראו איזה בצק, ממש תענוג של בצק. אז אני מתחילה כל הזמן עם הראשונים שהתחלתי. מחכים לשמן שיתחמם. איך שהוא מתחיל להתחמם ואני מריחה את השמן, אני עושה אש יותר נמוך. לא נמוך נמוך, בינוני, כדי שלא יסרפו. ואז אתם תראו, אני לוקחת שתי מזלגות, למה אני מניחה את הלביבה עם הנייר שלה. סופרת 1, 2, 3, 4, 5, מוציאה את הנייר, מורידה ממנו את השמן ומשאירה את הלביבה בתוך השמן. אתם תראו איך אני עושה את זה, כדי שתסתכלו טוב. אחרי שניסיתי, שמתי חתיכת בצק, לבדוק שהשמן חם, ראיתי שזה התנפח, זאת אומרת, השמן מוכן. אני מורידה לחצי.
עכשיו אני מתחילה את הטיבון שלי. אני לוקחת הראשון במה התחלתי. עם הנייר אני מניחה את הלביבה בתוך השמן. זה קצת בעייתי להוציא את הנייר מהר. הנה. סופרים 5, 1, 2, 3, 4, 5, מורידים את הנייר בצורה כזאת וזורקים אותו. עכשיו אני ממשיכה. אנחנו מחכים שיהיו ממש זהובים יפים. אחר כך לוקחים סירופ. מי שאוהב עם סירופ, אני לוקחת 2 כוסות סוכר עם כוס מים. אחרי שאני מניסה את זה על הגז, סוחטת חצי לימון. ברגע שהלימון רתח ואתם מרגישים שהסוכר, הסירופ נדבק, אתם מחבים. מי שרוצה סירופ יעשה, מי שרוצה סוכר טחון, הוא יכול לעשות. סוכר רגיל אותו הדבר. זה מה שאני אומר, מה שאני אעשה. ואתם, אחרי שמורידים אותם, נלהם קצת 5 דקות מנוחה ולטבול אותם בסירופ ולניח אותם במגש. הלביבות שלנו מוכנות, הם יכולים לראות איך הם יצאו. מי שאוהב יותר קטן, יכול להקטין. מי שאוהב ככה, שיעשה אותו הדבר. עכשיו, יש לנו פה את הסירופ שאני אמרתי, מכינים מראש, 2 כוסות סוכר עם כוס מים, אחרי שזה רתק טוב, סוחטים חצי לימון. בודקים אם זה דביק, אז הנה, אם הסוכר סירופ חם, הלביבות צריכים טיפה להיות קרות. מי שרוצה אבקת סוכר, יכול לשים עם אבקת סוכר. מי שרוצה לטבול עם סירופ, יכול לטבול עם הסירופ. לא הרבה זמן להכניס אותם, להשאיר אותם הרבה בפירות, אפשר להרים. הם רכים. הם לא סבגו הרבה שמן בכלל וטעימים מאוד. מכינים כוס תה עם נענע ושותים. זה אפשר לשמחות, אפשר לשבתות, אפשר לכל עת. בבקשה. זה הלביבות שלנו. סיימנו, עשינו אבקת סוכר, עשינו סירופ, הלביבות שלנו, תהנו ממנם, ושיהיה לכם בתיאבון. ביי לכם.